אני בן אדם מאוד מסודר, אני מפזרת הכל הכל הכל. דליה אומרת אני משאיר את הגיטרה על הדשא ואת הארנק על הבמה באילת, ובגלל זה היא מסבירה לשותפה שלי שאין מה לעשות, שאני בלאגניסטית. הציור עוזר לי להתרכז, לפקס את עצמי. ביומיים שאני לומדת, רביעי וחמישי, אני לא מדברת עם אף אחד. אני קם בבוקר עם המחשבות שלי, עוברת איזשהו תהליך והולכת ללימודים, מלאה בעצמי וברגשות ובכל מה שעבר עליי כל השבוע, שאני מנסה שהוא יהיה מעניין, אבל זהו, בלי התערבות של אף אחד. ואז אני לוקחת את הצבעים, שזה גם תהליך, מה שעברתי השנה, שלמדתי לערבב צבעים. יש צבע שקוראים לו קרימזון, יש צבע שקוראים לו אולטרמלין, זה כחול, קרימזון זה אדום, בורדו וחום. ביחד אפשר לערבב איתם צבעים נהדרים. עם הקרימזון, טוב אני לא אפרט, וזה מה שבכלל כל הצבעים שלמדתי לערבב, הרקעים, הפרצוף, אני מציירת פורטרטים, הפרצוף, שיהיו לו 1001 גוונים, 1001 הבעות פנים, שהוא יהיה מעניין, שהוא יהיה עדין, שהוא יהיה ריאליסטי, שהוא יהיה מפוקס, אבל מלא מלא הבעה אקספרסיבית. זה מה שעושה אותי אומן, ואני יכולה השנה, אחרי סוף השנה, להגיד בריש גלי שאני אומן.